אז היום זה פטירת חכם יצחק, אז אני... כמעט ששכינו איזו תקופה להסתפף בצירו, אז אני אגיד לכם איזה כמה דברים, וזה דבר מאוד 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 גדול. הרב סיפר לנו, היו עושים לו תמיד בסוכות ביום השני יום הולדת. מתי הוא נולד? באושפיזין של יצחק. לכן קראו לו חכם יצחק. אבל העיניים שלו בבגדד, הם ראו את רבי יוסף חיים, תמיד הייתי אומר לו, כבודו ראה את רבי יוסף חיים, הוא אומר, בטח, אני הייתי יושב במונו. אמרתי לו, איך זה היה הפנים שלו? הוא אומר לי, מה, אתה רואה אותו עכשיו זה בגיל 26 התמונה? היה יוצא לו אש מן הפנים, הייתי מתפחד להתקרב מהפנים המהירות. הוא אומר, היה דורש כל שבת. היה קולו כמו רמקול, נשמע למרחקים. כולם איזה פירושים, איזה סיפורים, איזה הלכות, מי לא בא לשמוע אותו? היינו אומרים לו, אנחנו לא זכינו. אז היינו אומרים לו, אנחנו צריכים לנשק את כבודו, את הידיים של כבודו, כי את כבודו נשק את רבי יוסף חיים. אז אנחנו רק פחות נזכה לנשק את הידיים של כבודו. איזה זכות גדולה הזאת. לראות ככה, אז הוא סיפר לי שהוא ראה, שהוא היה בידידות גדולה עם רבי יעקב חיים, עם הבן שלה, של רבי יוסף חיים. הוא אמר לי שרבי יעקב חיים, הוא אמר לו שלאבא שלו יש לו ספר גלגולי נשמות, שהוא יודע כל הגלגולים של כל חכמי דורו. וכל אחד רבי יוסף חיים היה קורא לו ואומר לו איזה גלגול הוא. אני שאלתי את הרב, גם לך אמרו, הוא אומר, לא, אני הייתי ילד, לא. אני לא הייתי אז חכם. הייתי ילד קטן. אז הוא סיפר לי שהוא היה מעניין אותו, רבי יעקב חיים, בנו של רבי יוסף חיים, לראות את הספר הזה. אז הוא עקב אחרי אבא שלו, איפה הוא שם את זה? כי אבא שלו היה מחביא את זה. אמר, כשאבא שלו לא יהיה בבית, הוא ילך לראות. בבוקר, רבי יוסף חיים היה נותן... היה נותן, אחרי התפילה, נותן שיעור בעין יעקב. עם הטלית והתפילים, נותן שיעור בעין יעקב, הגמרא והאגדות. אז הוא ברח מהר לבית, אומר, באמצע השיעור, רבי יוסף חיים הרגיש שבנו הולך לבית, פשט את התפילין שלו, אמר, אני תכף חוזר. רץ לבית, אמר לו, לא תיגע בזה. ומאותו יום החביא את זה. אומר, אסור שלא להסתכל על זה בשום אופן. שאלתי את הרב, מה לקחת מרבי יעקב? הוא אומר, כן, אני לקחתי ממנו. מה? הוא אומר, יש סגולה גדולה שאדם ישמור בריתו, שיהיה קדוש, לקחת חגורה של צדיק. אז הנה לקחתי את האבנית, את החגור של רבי יוסף חיים. הוא נתן לי, ביקשתי מחכם יעקב, הביא לי. אמרתי לו, כבוד הרב, אפשר לראות את זה? אז הוא אומר לי, לא עכשיו, אני אראה לך. אחרי כמה זמן באתי לבית של הרב, אמרתי לו, אני רוצה לראות את החגור. הוא אומר, היום אני מראה לך. אחר כך הוציא אותו מאחורי הספרים, והביא לי את האבנית הזה, אתה רואה, היה צבע ירוק, יפה יפה. והרב מסביר לי, זה בת קרמשן. אמרתי לו, אני יכול לשים לי את זה גם כן רגע אחת. אז בזכות הרב שמתי לי את זה גם כן. אבל היה, הוא זכה. הרב מלבד, לא הקמיעות זה גדולתו, חס ושלום לחשוב כך. אפילו שהיה בקי בכל כתבי הקמיעות והכל, כי הוא קיבל את הכל מחמד דפתיה, את כל הכתבים שלו, ויודע בדיוק כל שם ושם בדיוק, ואיך לכתוב. ואמר לי, אף פעם אני לא משביע שום מלאך לעשות עבודה. הוא אומר, אני מבקש מהם, והם עושים את רצוני, למה אני זקן? כך הוא אומר לי. אז הוא אומר לי, גם אתה, אם תרצה, תבקש, אל תשביע אותם. אם יעשו לך כבוד, בסדר, אם לא, מה נעשה? אבל אל תשביע אותם. הוא אומר, אני זקן, אז הם עושים לי כבוד. אבל הוא לא רק סתם היה, הוא קודם כל היה בקי. איפה שתדבר איתו בשס, הוא בקי. איפה שתדבר איתו בשולחן ערוך,
בארבע טורים, אפילו בבאר הגולה, בקטנים, יודע הכל. זה דבר ראשון. דבר שני, היה לו קדושה גדולה. לא אכל, כשהגיע לארץ ישראל, הוא הגיע לפני חתונתו, בגיל צעיר, בגיל 18 בערך. מאז שהוא הגיע לארץ ישראל, הוא אמר לי בעצמו, לא אכל בשר, לא עופות גם, ולא דגים. שום דבר. בערב, בפורים היה אוכל דג קצת, בערב כיפור היה אוכל את העוף ששחטו, שהוא בעצמו נתן לשוחט שישחט על ידו, היה אוכל מזה קצת וזהו. לא אכל יותר, לא עופות, לא בשר, לא דגים, כל השנה, לא פסח, לא סוכות. איך זה? אמרתי לו, כשעלית לארץ, איפה הלכת? הוא אומר, כשעליתי לארץ, הלכתי אצל חם ישוע של הבני. ואתה יודע, אמרתי לו, טוב, לא, איך תוכל? הוא אומר, לא, הם ידעו שאני לא אוכל בשר, היו עושים לי סיר חמין קטן בשבילי לבד. בלי בשר, בלי עופות. בשבילי. היו עושים לו סיר לבן. למה זכה, הקדושה שלו הייתה גדולה, החשק שלו בתורה. אף פעם לא באתי לבית, ראיתי אותו, הוא לא לומד. הוא לומד, ומה הוא לומד? הוא לומד גמרא. אפילו הוא עייף, הוא במיטה, יש לו גמרא גדולה. כשהוא יראה טוב, הוא לומד. עד שהוא יענה לך, הוא מאוד מעניין אותו הלימוד. פעמים הייתי בא, מביא לו איזה ספר, למדתי, כל מה שאני רוצה לדבר איתו, אני צריך לפני שאני מראה לו את הספר, אני מחבא אותו. כי אם הוא רואה את הספר, הוא לא יעזוב את הספר הזה. מעניין אותו כל עד שהוא מתחיל, עד שהוא גומר. הוא היו קוראים לו רבי יצחק קורך, הוא היה קורך ספרים. זה היה פרנסתו. עכשיו, כל ספר שהוא היה לוקח לקרוך, היה מתנה, קודם כל הוא לומד אותו. ואחר כך הוא קורך אותו ומקבל את השכר שלו. בפורת יוסף היו קוראים אותו חם יצחק פתחיה. למה פתחיה? איפה שהיו רוצים איזה דבר הוא היה פותח להם. אבל הוא גדל בקטנותו בבגדד. סיפר לי שהוא למד בישיבה של חכם שמעון אגסי. חכם שמעון אגסי, הוא סיפר לי שחכם שמעון אגסי היה כבד פה קצת. והוא היה ניצוץ של משה רבנו, שזה היה כבד פה. קשה לו לדבר. היה לו תלמיד אחד גם שמו חכם שמעון, הוא היה מלמד אותו. הוא אומר שחכם שמעון הזה הוא הנכד של בעל כל ססון במזמור לאסף. והוא עשה להם בבית של הסבא שלו סיום לעצמו, סיום של איזה מסכת, ובאו שם חכמי בגדד לכבודו. אבל הוא כיבד אותו גם כן לדבר. כשהוא דיבר, אומר חכם יצחק, כשהוא דיבר, לא היה מדבר. היו קוראים לו בפורת יוסף חכם יצחק שותק. כל הזמן היה שותק, לא מדבר מילה. ונכבה אל הכלים. אבל היה בקי בכל דבר. בכל העניינים. גם בשפה האנגלית, גם בצרפתית, שהיו צריכים לדבר, היו חושבים שהוא לא יודע, אבל הוא יודע את הכל. הוא סיפר לי בעצמו שהוא היה מתורגמן. בשביל האנגלים, בשביל זה, הוא היה מתורגמן. כי לא היה להם אף אחד, הוא. גם הוא סיפר לי שהוא שבא לארץ, לא היה להם נעל לחליצה. הוא אומר, הוא עשה לבית דין נעל לחליצה. הוא בנה להם את הנעל הזאת. אלו ידיים מבורכות בכל דבר. וגם למדן, כל הזמן לומד. לא עוזב רגע אחת הלימוד שלו. וענב... אף פעם הוא לא יראה שהוא יודע איזה דבר או משהו. אז הוא אמר לי, כשהוא היה בבגדד, הוא כבר היה לו חשק גדול ללמוד קבלה. והוא לא רצה שם שיד. הוא היה שולח מכתבים לארץ, שישלחו לו עץ חיים, שישלחו לו, היה לוקח, היה לו. והוא היה לו כל הספרים של הקבלה. הוא אומר, בבגדד לא היה להם שער מאמרי רשב"י, והוא היה לו. מדפתיה מאוד רצה שיהיה לו שער מאמרי רשב"י. אז הוא השאיל לו את שלו, שילמד בו. בינתיים חמוד אבטאי עשה על הכל הגאות. אחר כך חמוד יצחק חזר, לקח לו את זה. אחרי שהוא גבר ללמוד, אמר לו, בבקשה, זה שלך תיקח. מה, אבל יש פה הגאות? אמר, תיקח בשלך. עם כל ההגאות. אמרת לו, איפה זה? אז הוא סיפר לי שהוא
אחרי שהוא, כשהוא היה, אחרי שהוא עלה לארץ ישראל, בערך בגיל 18 לפני, לא זוכר את הגיל, אז הוא עלה לארץ ישראל, הוא לקח איתו כמה ארגזים עם הספרים שלו, העלה אותם, אומר, הגיע לדמשק, הלך לקבר רבי חיים ויטל, מערכו, שנתח על קברו והכל, משם הוא יצא עם איזה אוטומוביל. הוא אומר, בנסיעה נפל לו ארגז אחד של הספרים, בפנים היה הספר הזה, אז זה נאבד לו. אחר כך הוא הגיע לפה, שלח טלגרם מכתבים למשטרה, אמרו לו, נכון, מצאו את הארגז שלך, וזה נמצא פה, תשלחו לי, לא, אומר לו, שלחו לי את זה. והוא לא הלך לקח. כשאני סיפרתי את זה פעם פה, בשיעור, בלמיין, אז יהודי אחד, הוא התקשר לישיבה ואמר, הספר הזה נמצא אצלו. כן. ואז הוא הביא את זה לפה, שנראה את זה. אבל זה שלו, איך זה שלו אני לא יודע, אבל הוא כנראה קנה אותו מאיזה מקום. אבל הרב היה לו חשק גדול על הלימוד. כשהגיע לפה, עוד באותו בחור הצטרף ללומדי הקבלה בישיבת פולת יוסף. היו אוהבים אותו מאוד. פעם הכריחו אותו הרבנים לתת שיעור גם כן, איזה, שיגיד להם קצת דברי תורה. ראו אותו מפולפן וגאון וטוב. כמו שאחד החכמים כותב עליו בספר שלו, לא זוכר, זה אחד, עיראקי אחד, שעשה על כל חכמי עיראק. לפני שנים רבות. הוא אומר, עד תראו, חכם יצחק, הוא אריה, אבל מתחזה כשועל, אבל הוא אריה. זה אמת. היה אדם שאין כמותו. הכמיעות שלו, גם כן, הוא זכה אותו מן השמיים, אין רואים איך שהם פועלים. אין רואים, למשל, במלחמת יום הכיפורים, היו הרבה נשים, היו באות, בוכות, גם לפה היו באים, אצל הרשב"י, אבל גם אצלו, אנחנו היינו לומדים בישיבת פולת יוסף, חב יצחק היה לו חדר מול הישיבה. ושם הוא היה מקבל אנשים, ואחר כך היו באים במלחמת יום הכיפורים, באים מלא נשים, כל אחת בוכה. היה כותב להם איזה משהו, אומר, תשימו את זה בעד של שקדים, תגידו לי, זה צריך לתת תוך יום, יומיים, איפה תשימו את זה, ייתן פרחים. תגידו לי מה קורה. ואז כל אחת הייתה באה, כן, ייתן פרחים. הילד שלך יבוא עוד שבוע, הוא חי. לך נתן פרחים? לא. השם יעזור. סימן הוא לא חי. וככה היה פלא פלאות, היה לו סימנים וכל מיני דברים, אותו דבר בשביל ילדים, בשביל משהו פלאי פלאות היה איתו. אני זוכר יום אחד בא איזה זקן אחד עיראקי מרמת גן, בוכה. בא עם איזה אחד שעובד אצלו בבית, אומר לרב, תשמע, יש לי, היה לי הרבה כסף, והייתי שם את זה במזרון. אני בא, רואה, אין את כל הכסף במזרון, הלך. בקיצור, אני אומר לכם, הלך הכסף. הוא אומר, זה נמצא איתי כל הזמן בבית. מי ייקח לי את הכסף? רק הוא. אז הוא אומר לו, אתה ככה, בשביל זה הבאת אותי לפה? אומר לו, הרב, תראה, אם תגיד את האמת טוב, אם לא, עכשיו אני מביא תרנגול, ואני קושר לו איזה שם על הכנף שלו, והוא ירוץ וינקר לך את העיניים. ואתה תראה איך שאני עושה את זה. הוא החזיר את כל הכסף. כן, ממש. זה היה איתו פלאות. הרב היה משהו פלא פלאות. אבל כל זה, זה לא זה. העיקר זה הלימוד התורה, החשק. אך שהוא היה לומד, אך שהוא היה כל רגע שלו ללימוד, ועוזר לעם ישראל, עוזר בקדושה שלו, בחשק שלו.